אוקיי, שלום לכולם. אני מקווה שאתם בטוב. יש לי בשבילכם 5 מכות מעולות שאתם יכולים לתרגל עם לפה כזאת. לפות, לפות. זה כלי שאתם, או אתם יכולים לעבוד על הטכניקה של האגרוף שלכם. ואני נותן לכם 5 תרגילים שאתם יכולים לעשות לבד, ללא בן זוג. אוקיי? אתם צריכים כמובן את הדבר הזה. אתם יכולים לקנות בחנויות ספורט, גם אנחנו מוכרים, איפה שבא לכם. אז אנחנו נתחיל. קודם כל אני שם אותו כרגע על היד החלשה שלי, ואני אתן לכם כמה מכות שאתם יכולים לעשות. אוקיי, דבר ראשון, מכה יד פתוחה, אני מכוון בדרך כלל ללסת, יכול להיות גם לעיניים, בסדר? אז מפה, מכה. אוקיי, עכשיו זה מדמה, אני לא סתם מחזיק את היד פה. קודם כל אני גם אתרגל את הטכניקה שלי עם היד, עם אותו יד, אבל דבר שני, זה גם מדמה מצב שאני תופס למישהו בחצי קלינץ'. חצי קלינץ' שאני תופס את הראש שלו, אני תופס את העורף, את המאחור של הראש, המרפק שלי כמה שיותר צמוד לצוואר שלו כדי שהוא לא יוכל לברוח. אוקיי, אז זה גם מדמה את העניין הזה. אני יכול גם לתפוס למישהו בשיער, אני יכול לתפוס למישהו באוזן. יש לי אחיזה, אוקיי, לתפוס אחיזה, ואז אני גם תרגל את הדבר הזה. אז המכה הראשונה, מי פה תופס, המכה יד ישרה. אוקיי, אני גם נותן מכה עם הגוף, אני לא עושה רק עם היד. אוקיי, אז מפה, באה המכה. באה המכה. דבר שני, מכת פטיש, אוקיי? עם החלק הזה, כשמו כן הוא פטיש, נותן מכת פטיש. בדרך כלל, אני מכוון לאזור הזה של הצד של הראש, או מישהו, הראש שלו קצת למטה, באה מכת פטיש. אז מפה, מחזיק פה, נותן מכת פטיש, נותן מכת פטיש, מכת פטיש. אוקיי? המכה הבאה, מכת מרפק. בסדר, מרפק היא מכה סופר חשובה. עם החלק הזה אני מכוון לתוך הלסת של התוקף, תופס מפה, פעם מרפק, פעם מרפק. יש לי 2 אפשרויות, אני יכול מלמטה ואני יכול מלמעלה, אני יכול ישר. אוקיי, אז תופס מפה, פעם מרפק, יד פתוחה, פעם מרפק, פעם מרפק, פעם מרפק, פעם מרפק, פעם מרפק. אוקיי? אחלה מכה. הבא, עם הראש. אוקיי, עם הראש, אני יודע שזה לא נשמע, מה, ישבר לי הראש. אני נותן עם המצח, עם המצח, אני מכוון לאזור הלסת, אני לא בא מלמעלה, כי אז אני יכול לשבור את השיניים על הגולגולת שלו. אני בא קצת מלמטה, פעם, עם הראש, אחלה, מכה טווח קרוב. זה לא כל כך צפוי וזה כמובן עושה נזק. תופס מפה, פעם, אוקיי? תופס מפה, פעם, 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 נותן מכה. אחלה דבר, עושה נזק. המכה האחרונה שלנו, עם הכתף, אוקיי? תחשבו שאתם תופסים פה מישהו, בסדר? אולי אפילו עם שני ידיים בקלינץ' מלא, זה נקרא קלינץ' מלא שהוא עם שני ידיים. אתם תופסים פה את המאחור של הראש של התוקף, ועם הכתף, עכשיו אתם יכולים לשלב הכל ביחד, בסדר? אז דבר ראשון אמרנו, מכה ישרה. דבר שני אמרנו, מכת פטיש. מכה שלישית, מרפק. מכה רביעית עם הראש. מכה חמישית עם הכתף. שאתם יכולים לשלב הכל ביחד, בסדר, מפה, פעם, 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 פעם. אוקיי, לשלב את הכל ביחד באימון שלכם, וכמובן גם במציאות חלילה. אלה 5 תרגילים, אתם יכולים גם לתרגל את זה ביד השנייה, אותו דבר הפוך, אוקיי? תנסו, אחלה אימון שאתם יכולים לעשות לבד בבית, אוקיי? אחלה דבר, תראו שאתם מתאמנים, לא לוותר, להתמיד, זה מה שעושה את ההבדל. שיהיה לכולם אחלה שבוע, ותפנקו בלייק, תשתפו, ומי שעוד לא, בטעות, עוד לא נרשם לערוץ, זה הזמן חברים, זה הזמן שאנחנו מעלים המון המון סרטונים סופר מעניינים שקשורים ללחימה, להישרדות, לכושר, לתזונה, כל הדברים האלה. שיהיה לכולם אחלה שבוע, נתראה בסרטונים הבאים עד אז, אני משה קוניקוב, טיפים בקרב מגע ולחימה.